יום בחיי שפיניסט בישיבה! שבע 20 בשעון, הייתי עייף, אבל קמתי. התארגנתי מהר כדי להספיק לקורבנות. רצתי. והמשכתי לרוץ. יש! הגעתי ראשון! הייתי מופתע, זה בחיים לא קרה! ואז שמעתי את השם. פעם ראשונה קיביתי והמשכתי לישון. פעם שנייה חשבתי, אולי נרדמתי. פעם שלישית קמתי. השתדלתי כמה שיותר מהר להתארגן. הקולות של יניב עלו לי בראש. אני לא יכול לפתור לכם את הבגרות. עד 5 בבוקר כתבתי את החוברות האלו. אתמול לאשתי היה יום הולדת, נולד לי בן, זכיתי בלוטו, אבל לא חגגתי כלום. ישבתי לדבר עם הרב טובל עליכם. התירוצים כבר עלו לבד. הכלב נעלן לי אתמול, גואטה אכל לי את השיעורים. זה לא קצר, זה 8 תשיעיות. הרגליים עוד היו עייפות, אז ניסיתי לקחת טרמפ. לא עבד. אז המשכתי ברגל. הגעתי לישיבה. סטס לא היה בבודקה, בטח הלך לסיבוב. אז הלכתי מסביב, התקשרתי ליניב שהתקשר לשער. יניב, תקשר רגע לשער. הוא התקשר. הלכתי להתפלל. לא הבנתי למה אני לבד. שאלתי את גואטה. רוצה ללמוד? הוא ענה. לא היום. בכל זאת למדנו 10 דקות. שהרגישו כמו נצח. איזה עייפות. גמרא, משחק בקובייה, מייקה אביד. אז לקחתי הפסקה של 5 דקות. קום. שהפכו לחצי שעה. לקחנו הפסקת פלאפון. טוב, צריך גם תה. הרגשתי חנוק בבית המדרש מרוב למידה. אז יצאתי לשאוף אוויר. הלכתי לחדר אוכל. שאלתי את מזל מה טעים. היא אמרה, הכל טעים. יצאתי בתחושה לא טובה. החלטתי שאני הולך הביתה. ביקשתי מסטס שיפתח לי. מה יש מסטס? יכול אולי לפתוח פה את השער? הוא התמהמה ובסוף פתח. למה לא? היי, תודה רבה סטס. בקיצור, אני שמיניסט.